ויגן פרנדלי היא עמותה רשומה ללא מטרות רווח, הפועלת במרץ לקידום ושיפור אורח חיים טבעוני בישראל. בשנים האחרונות התחוללה גם בישראל מהפכה טבעונית. ביטול המהפכה הטבעונית בישראל ניתן לראות במספר פרמטרים. בין השנים 2012 ל-2018 זינק מספר הטבעונים בישראל מ-60,000 לכ-400,000, והיום הם מהווים כ-5% מהאוכלוסייה. ישראל הפכה בתוך מספר שנים בלבד למדינה הטבעונית ביותר בעולם. בשנים האחרונות יצאו מספר סקרים שונים עם ממצאים דומים המעידים על התחזקות המגמה הטבעונית. באחד מהסקרים מצא מכון פאנלס כי 5% מהאוכלוסייה הטבעונים, 8% צמחונים וכ-23% הפחיתו את צריכת הבשר שלהם בשנים האחרונות. אינדיקציה נוספת למסיקת הטבעונות בישראל ניתן לראות במדיות השונות. מספר אוהדי הדפים הטבעונים במדיה החברתית קפץ בתוך 3 שנים מכמה עשרות אלפי בודדים ללמעלה מ-300,000. מספר החברים בקבוצות הטבעונים השונות זינק אף הוא מ-10,000 ללמעלה מ-200,000 חברים. גם התקשורת לא נשארה אדישה לגל הטבעוני, ואכן ניתן לראות כי בשנים האחרונות יצאו מספר אייטמים, תחקירים וכתבות בנושא. ואם כל זה לא מספיק, אז בשנים האחרונות תל אביב נבחרה פעמיים לעיר הטבעונית בעולם. ויגן פרנדלי היא העמותה המובילה כיום בישראל לקידום טבעונות. בין הפעילויות הרבות והמגוונות של העמותה ניתן למצוא אירועי ענק, סימון מוצרים, קמפיינים אקטיביסטיים ועוד. פרויקט הדגל של העמותה הוא מתן תו הויגן פרנדלי לבתי עסקים המספקים אופציות נרחבות ועומדים בקריטריונים העמותה לקבלת תו הויגן פרנדלי. כבר היום ניתן למצוא את תו העמותה בקרב 500 עסקים בכל רחבי הארץ, ביניהם הרשתות המובילות בישראל. קפה גרג, קפה ג'ו, קפה לנדבר, דומינוס פיצה, עגבנייה, פיצה פרגו, לג'נדה, וניליה ואלדו. פעילות העמותה והצלחתה מתאפשרת בעיקר הודות לחשיפה גבוהה במדיות החברתיות. לעמותה למעלה מ-120,000 חברים בדף הפייסבוק, 40,000 כניסות חודשיות לאתר, 20,000 מכותבים לרשימת התפוצה ו-24,000 עוקבים בחשבון האינסטגרם. מאות עסקים פונים לקבלת תו הויגן פרנדלי במטרה ליהנות מהיתרונות הבאים. פרסום המהלך הטבעוני לקהל יעד ממוקד במדיות העמותה, השתתפות באירועי העמותה, יצירת ערוץ פתוח להתייעצות בנושאים כגון שיווק וקולינריה, שימוש בלוגו העמותה בבית העסק, על התפריטים ובחומרים השיווקיים והפרסומיים שלו. נשמח לשיתוף פעולה פורה שיגביר את המודעות הכללית בארץ לטבעונות ושיעשיר את העסק שלכם בלקוחות נוספים. תודה.